ושלום חברים, היום אנחנו משחקים בקלאש רויאל. אנחנו בארנה 5 עכשיו. יש לנו דק כזה לא הכי טוב, והיום אנחנו נשחק עם הקליין שלנו. אתם יכולים להצטרף, כדאי לכם, כי יש לנו קליין טוב ויש לנו המון משחקים שם. אנחנו בסרטון הבא אנחנו יכולים להראות לכם איזה קליין, קינג 1 ועם מצניח. רק הבעיה שנמחק לי, הייתי בארנה, הנה אני, נמחק לי, הייתי בארנה 4, עכשיו גם נמחק לי הקלאש רויאל שלי, הקלאש רויאל השני שהייתי רק בארנה 2. עכשיו אין פה מישהו, כן. אוקיי, ואביב, וגם זה הטלפון עכשיו של אביב, חבר שלי. הנה זהו, הוא היה אחד, כן, זה מהטלפון שלו, עכשיו אנחנו מצלמים. הנה זהו, הוא היה לפניי במקום אחד, הנה, אבל עכשיו אני לא יכול לעשות כלום. בארנה 5 נשחק היום. הוא חוסך, אביב חוסך לאקסבו או למשהו ב-2000. הוא בינתיים לא יצא כל כך טובות כמו של ביג מגי'קל צ'ס. והיום אנחנו נעשה משחק אחד. קודם אנחנו בארנה 5 יצא לנו את הלג'נדרי החדש. ועכשיו אני אצטרף. עכשיו אנחנו עושים. הנה, אביב משחק. אני מקווה שאני לא אפסיד. פעם אחת תן לי גם משחק, בסדר? בסדר. אין מספיק מקום, יאללה תסיים. חברים, זה יהיה המשחק, זה יהיה הסרטון לשבוע. סליחה שהוא יהיה כל כך קצר, אבל אין מה לעשות. והסרטון הבא שלנו כנראה יהיה על מיינקראפט, שבו נציג לכם, לא יודע, נמציא משהו. אנחנו נעשה סדרה של מיינקראפט ונראה לכם. אז בינתיים אביב משחק, והנה רואים שהוא מפסיד. לא יכול להיות. למה לא יכול להיות? רמה 7. ואתה ברמה 6. ולקרי ברמה 6. אנחנו בינתיים עוצרים את הסרטון. עוד מעט נעצור. עוד מעט נעצור. אחר כך כשנרים את הסרטון ותנצח. אנחנו עוצרים את הסרטון, אז תחכו. ועכשיו אתם רואים, זה היה שוויון. ואם אתם רוצים לראות את המשחק, אנחנו שמים אותו בקליין. אז כדאי שתראו. ולהתראות.